אני מניח שלימדו אתכם, אולי ילמדו אתכם את הגמרא על זקני הנגב, אלכסנדר מוקדון? נראה לי שלא. עוד לא? אז אני אלמד אתכם את זה. זה רעיון שבא להסביר את המהות של נרות חנוכה, ולמה דווקא אנחנו מציינים את החג הזה דווקא בנרות. מה יש באור הזה דווקא? אז יש פסוק שאומר, ויתרון החוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. יש יתרון בחוכמה מטיפשות, מסכלות, כמו הבדל בין אור לחושך. תגידו, מה הבדל בין... למה החוכמה נקראת אור והסכלות נקראת חושך? למה החוכמה נקראת אור? והסכלות נקראת חושך. כי החוכמה מבררת לנו את האמת. בדיוק. אז הפירוש באור, אתה באור יכול לראות הרבה יותר מה שאתה רואה בחושך. בחושך אתה יכול לראות מטר או שניים, נכון? בחוכמה אתה יכול לראות כוכבים. אתה יכול לראות גלקסיות. אתה יכול לראות הרים במרחק רחוק. אז אם אתה חכם, אתה יכול... להבין תהליך לקראת מה הוא הולך. אבל אם אתה לא חכם, אתה לא מבין מה הולך. ובא לך הפתעות, כן? אם אתה מספיק חכם, אתה יודע, נגיד, ליטול ידיים ולשטוף ידיים ולשמור על טהרה וניקיון, אז אתה יכול להאריך ימים. ואם אדם חלילה זלזל, אז באות עליו המחלות. אם אדם חכם, יודע שקרובים לא מתחתנים. אם אדם טיפש, וחושב שהוא חכם. יש נשואי הקרובים. נולדים ילדים בעלי מומים. זאת אומרת, אם אתה מכיר את החוכמה, יותר נכון, אתה מכיר את החוכמה האלוקית, אתה מכיר את הכוחות האלוקיים הפועלים במציאות, כן? אז אתה יכול לראות מה עתיד לקרות. אבל אם אתה לא מכיר את הכוחות שפועלים במציאות, אתה לא מבין, אתה לא תדע מה לעשות. אם אתה מכיר את הכוחות הפועלים במציאות, אתה זורע באדמה, ואתה זורע בחוכמה, אז אתה מצליח להניב מהאדמה, האדמה פי שלוש תבואה מאשר מקומות אחרים. בדיוק היום ראיתי נתון, גרף, מי ששלח לי, על תנובת תירס בישראל. התנובת תירס בישראל, מכל דונם אדמה, היא בערך פי חמש מכל מדינה אחרת בעולם. איך עושים את זה? איך מצליחים? שכל יהודי. חוכמה. מה זה החוכמה? בואו נתח רגע את הרעיון. הם גילו, נגיד את זה בשפה קצת יותר ציורית, דיברו עם התירס. אמרו לו, חביבי, מה אתה רוצה? תגיד, דבר עברית. מה אתה רוצה? אבל אני צריך קצת ברזל, אם אפשר, קצת אשלג, לא יותר מדי מים, קצת שם. או ככה, בסדר, נתן לך מה שאתה רוצה. נתנו לו מה שהוא רוצה, נתן פי חמש יותר תנובה. כן? איך הפרות בישראל נותנות פי שתיים חלב מאירופה? אותו דבר. עדפו את הפרה, אמרו לה, חביבתי, מה את צריכה? דברי. אמרה, אם אפשר, אני צריכה תפוזים, קצת, כן? אני צריכה קצת חלבונים, קצת זה, קצת זה. כאילו, למדו אותה, למדו בחוכמה את החוכמה, את הכוחות הפועלים על הפרה, על הכבשים, על העזים, על החיטים, על התאנים, על התמרים, על כל מה שצריך, כן? ברגע שאתה לומד את זה בחוכמה, התוצאה ברבות הימים היא הרבה יותר טובה. דוגמאות ברורות, נכון? אז הכלל אומר, יתרון החוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. יש פסוק שאומר את זה באופן אחר. החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. ההבדל הוא שפה אתה מדבר על האדם, כן? ושם אתה מדבר על האור, אבל זה אותו דבר. ההבדל בין יוון לבין ישראל, זה ההבדל בין חושך לאור. למה?
כי מי, בוא נסתכל לאורך ימים. מי יסתכל רחוק ומי יסתכל קצר? האם החוכמה האמית הסתכלה רחוק או קצר? כשבאה החוכמה האמית אמרה, הרקולס ברא את העולם. באותם ימים, הרקולס היה הרקולס. כן? עובר זמן, כולם מדבר, זה שטויות. הרקולס לא ברא עולם והכל אבל, אבל וריק, כן? האמונה הזאת ש... והאמונה באלוקים אחד, היא היום... היא מחזיקה מעמד 2,000 שנה. ואומר רבי יוסף קארו, היא לנצח. תשועתה מתי לנצח. זאת אומרת, חנוכה לא יבטא מן העולם. חנוכה זה חג של תמיד. כמו פורים, זה חג של תמיד. זאת אומרת, המציאות, הראייה של, של, של יוון, היא קצרה. הראייה של... של... של, של מתתיהו בניו היא ארוכה. הם רואים אור, אלה רואים חושך. כן? הדוגמה המפורסמת ביותר, זה הסיפור שמתומצת בסיפור של זקני הנגב. הגמרא מסכת תמיד, אני אמצא לכם אותה. שם הסיפור שזה... זה סיפור ארוך, אני לא אקרא לכם את כולו, אבל עשרה דברים שאל אלכסנדרוס מוקדון את זקני הנגב. אמר להם, מה יותר רחוק, מן הארץ לשמיים וממזרח למערב? אנחנו נקצר כזה ארוך, ונגיע רק לעניין שלנו. שאלו אותו, אמר להם, עידין מתקרח אחים, מי נקרא חכם? עכשיו, הוא חשב, לכאורה, מה מצפה אלכסנדר מוקדון שיענו לו? אריסטו, נגיד, קיקרו, פליני, לא יודע, כל החכמי יוון. מי נקרא חכם? אמרו לו, איזו חכם? הרואה את הנולד. כן? דיין, מה זה חכם? מי שמסוגל לצפות רחוק. מי שיכול לראות מה עתיד לקרות. זה נקרא חכם. כן? אמר להם, עידין מתקרא גיבור, מי נקרא גיבור? אז הוא חשב, מי גיבור? אתה, אלכסנדר, כבשת את העולם, כן? אמרו לו, איזו גיבור, הכבש את יצרו. אמר להם, עידין מתקרא עשיר, אמרו לו, איזו עשיר, השמח בחלקו. לא מי שיש לו הרבה זהב. והגמרא מספרת איך הם מוכיחים לו את זה. טוב, אני שוב מקצר לכם את הסיפור. אמר להם, באינה דאזיל למדינת אפריקה. אני רוצה להגיע לאפריקה. אמרו לו, לא מצית אזלת, דפס כערי חושך. יש באמצע את הרי החושך. אז זוכרו, דיברנו על החושך ועל האור, נכון? אמר להם, לא סגד או לא אזילנה, אין מצב שאני לא הולך. אמתו אחי משאילנה לכו, אלא מה העביד? לא שאלתי אתכם, האם ללכת? אלא שאלתי אתכם מה לעשות כדי להגיע לשם, כן? אמרו לו, תיקח חמורים, לובים, דפרשה בהברה, שהם יודעים ללכת בחושך, שהם מזהים את הדרך, לא לפי ה... יש בעלי חיים שהם הולכים לפי מה שהם רואים, יש בעלי חיים שהם מזהים לפי חושים, כן? נגיד, הטלפים למשל, הם מזהים על פי חושים, על פי לא על פי... זאת אומרת, פיגלי קול שחוזרים עליהם, יש כאילו בדרכים אחרות. יש בעלי חיים שלא לא, יודעים לעוף בחושך, ציפורים, עפות בחושך, בתוואי הנכון שלהם, הם לא טועות בתוואי בגלל שהעיניים, בגלל שיש חושך.
קיצור, אמר להם, אמרו לו, קחו בעל חיים, קח בעל חיים שידע ללכת בחושך, ותקשור חבלים אצלך, חבלים במקום שאתה הולך, כדי שידע לחזור, מה שנקרא, חכם. רואה את הנולד, תסתכל קדימה, עיניו בראשו. והגמרא מספרת, עבד אחי, ואז על מטה, להוא מחוזה, דקוליה נשה. הגיע למקום, עיר שכולה נשים. בא אליהם עבד קרבה בעדיו. הוא רוצה לעשות קרב, לכבוש אותם כדרכו. אמרו לה, היא קטלת לן, יאמרו נשה קטל. היא קטיל נלך, אמרו מלכה, דקטלו או נשה. אמרו לה, מה יצא לך? אם תכבוש אותנו, מה יגידו? כבשת עיר של נשים, נו, גבורה גדולה. ואם אנחנו נצח אותך, מה יגידו? מלך שניצחו את הנשים, איזה כבוד זה, בושה גדולה. ואז הוא מבין שבאמת אין לו, בכל צעד שהוא ילך, הוא נכשל, כן? אמר, טוב, נעשה שלום, תביאו לי לחם. הייתו לי נעמה. הלכו, הייתו לנעמה דדהבה, פטורה דדהבה. הביאו לו לחם מזהב, על שולחן מזהב. עכשיו, הוא כמובן בדרך, כמה, מה יש לו לאכול? אין לו מה לאכול. אמר לו, מי אחלי אין שנעמה דדהבה? יש מי שאוכל לחם של זהב? תנו לי לחם מהתנור, לחם חם. אמרו לו, אין נעמה בית, אם אתה רוצה לאכול לחם, אין לך ביוון? שמה באת לפה? אין נעמה בית, לא אוהב לך באטרח, נעמה, למיכל, לשקלית ועתית לאחה. לא לך לחם הבית לאכול שבאת לפה? בטח באת לפה, בשביל לאכול לחם מיוחד, לחם מזהב. אין תוכל לחם מזהב. כן? כי נפיק. ואתה, כתב הבבא דמחוזה, כשהוא יצא משם, כתב על שער העיר, אנה אלכסנדרוס מוקדון, אביתי שטיה, עד העתיתי למדינת אפריקה דנשיה, וילפית עצה מנשיה. אני, אלכסנדרוס, אמרתי טיפש, עד שבאתי לפה, למדינת אנשים, ו... למדתי חוכמה מן אנשים. מה הוא רוצה לומר? כאילו, הלכת דרך ארוכה. נכון? הגעת עד מעבר להרי החושך. מה עשית? שמה הלכת? מה הלכת? בשביל לאכול? תאכל בבית. מה קיבלת? מה, איזה דבר השגת יותר ממה שהיה לך לפני כן? מדינת נשים, זה כמו תגיד, זה מושא התאוות של אלכסנדר. ואין נשים ביוון? אתה צריך ללכת לסוף העולם בשביל למצוא אישה? מה קיבלת פה שלא היה לך פה? כן? אז זה, אבל הדרך שאלכסנדר עשה, בשביל להיות חכם, הוא היה צריך להגיע כאילו למיצוי התאוות שלו, כדי להבין שהם כלום. מה אמרו לו חכמי ישראל לפני שהוא, זקני הנגל לפני שהוא הלך? הוא אומר לך, אין לך מה לעשות שם. אין לך מה לעשות שם, בשמה אתה הולך לשם. מה תרוויח? במילים אחרות, הם היו חכם עיניו בראשו. והוא אומר, אני הייתי שיפש. אנה, אלכסנדר, אבי צ'טיה, הייתי טיפש. עד שבאתי לפה והבנתי. זאת אומרת, הם ממחישים לו שאיזה הוא חכם? בדיוק, עיניו בראשו. הרואה את הנולד. שממש יתרון לחוכמה, ממש, זה סיכלות. לסיפור הזה יש המשך. אני שוב קורא לכם תמצית הסיפור, כי הוא סיפור ארוך. כי שקיל ועתה, כשהוא בדרך חזרה, יטיב ההוא מעיינה, יושב על מעיין של מים, כאכיל נעמה, אבו ביד גולדנה דמלכה. היה לו דגים מלוכים, לאכול עם הלחם. בעד דמחבר אלוהו, נפלו באוריך. ארוחה, זאת אומרת, הוא שותף אותם במים של הנהר, הם מתחילים לחיות. הדגים המתים האלה, כן? מתחילים לפרפר לו ביד. אמר, שמה מן העינה מגן עדן עתה. המים האלה מגיעים מגן עדן. איקא דאמרי שקל מענו מאיה טרה באפה, שותף להם את הפנים שלו. איקא דאמרי, איד לכולה דמטה לפתחה דגן עדן. הולך במסלול של המים, מגיע עד לשערי גן עדן. רמה קלה, צעק, פיתחו לי.
בבא, תפתחו לי את השער, אני רוצה להיכנס בגן עדן. אמרו לי, מצטערים, זה השער להשם, צדיקים יבוא בו, לא אתה. כן? אמר לו, אני אנם המלכה, אני מיחשב חשיבנה, אני מלך, אני אדם חשוב, תנו לי להיכנס. הוא לא מצטערים. פה לא נותנים להיכנס למישהו עשיר, למישהו כבש מדינות. פה נותנים להיכנס למישהו בן אדם. אתה שפכת, כתוב עליו שיש סיפור בגמרא שהוא בארץ ישראל אומנם הוא לא הרג את שמעון הצדיק וכל צאצאיו, כן. אבל כשהוא היה באלכסנדר, במצרים, הוא טבח שם אין סוף יהודים. וזה פשוט, כדי לכבוש את העולם, לא כובשים אותו בפרחים, נכון? איך כובשים אותו? במלחמה, בשפיכות דמים. עכשיו, המלחמות, היום המלחמות שלנו זה אולי קצת מעודנות. כובשים אוכלוסייה, לא משמידים אותה, אבל במלחמות של פעם, אתה כובש מקום, אתה או משמיד אותו, או בוזז אותו. אנחנו מכירים את החוקים של היוונים. או חוקי עוול. אחד מהם כולנו מכירים אותו, שהוא הזוועה. כל אישה שמתחתנת נבלת להגמון תחילה. כן? הם כובשים, כל הנשים הם הפכות להיות שבחות מין שלהם. זה היה תכלית הכיבוש שלהם. מה הסלקת? מה הרווחת? אני היית יותר מאושר, אני היית יותר שמח, אני היית יותר טוב, מה קרה? אז זה מה שאומרים לו, זה השער להשם צדיקים, אבל אתה לא צדיק. עשית כל כך הרבה עוול, אין לך מה להיכנס פה. כן? ולכן, כאילו, אתה עבוד, אין לך... אתה עבוד במקור החיים לצורך העניין. כן? אף על פי כן אומרת הגמרא, אמר לו, אבו לימידי, תביא לי משהו. יאבו לגולגולת אחד. לא, לא, זה כדור אחד. הוא לא ידע מה זה הכדור הזה, עתיה, תקלה לכולה דבא וכספא דידי, בהדה לא אבי מתקלה. לקח את כל הזהב והכסף שיש לו, כל מה שהוא אסף, שדד לצורך העניין, מכל הכיבושים שלו, הביא את כל הזהב והכסף, שקל אותו בכף מאוזניים אחת, מול הכדור הזה שהוא קיבל שם מגן עדן, כף מאוזניים שנייה, תמיד הכבד היה הכדור הזה, יותר מכל ה... כסף וזהב שהיה לו, כן? ואז הוא לא יודע מה זה. מספרת הגמרא, הגמרא פה מספרת, הברייתא. אמר לו לרבנן, מהי היי? מה זה הדבר הזה? אמרי, גולגלתא לעינה דביסרא ודמה. דלא כסבה. זה עין של בן אדם, שאף פעם לא שבע. במילים אחרות זה עין שלך. שאף פעם לא סבר. ואתה חשבת שאם תכבוש מדינה אתה תהיה סבר ותהיה מאושר ותגיד, הגעתי לאושר. לא תהיה, אף פעם לא תגיע לאושר. אם אתה הולך אחרי תאוותיך, אף פעם לא תגיע למצב שאתה אומר, טוב לי, זהו, אני שמח, אני מאושר. לא. זה גולגולת עינו של אדם שאף פעם לא סבר. אף פעם לא סבר. והם מראים לו למעשה את עצמו. נכון? שהוא אף פעם לא סבא. אמר לו, ממה ידע אחי הוא? מי אמר זה נכון? מה? הוא אומר, זה קני הנגב, חכמים, מי אמר שזה נכון, מה שאתם אומרים? אמרו לו, בוא נראה לך, שק לכלי לדאפר, לקחו טיפה אפר וקסיה, כיסיו את העין הזאת, לאלתר, טקלה, מיד היא הפכה להיות קלה. כן? וכל הכסף והזהב הכריע אותה. אז אמרו לו, תקשיב, כסף והזהב הזה, אין לו שום תועלת בשבילך. אדם לא לוקח אותו אחרי מותו, לא נשאר מזה שום דבר. זה, זה, זה פשוט הרדיפה אחרי און עתק, היא לא עושה לך כלום. היא לא נותנת לך שום דבר. זה ראייה קצרת טווח. ובפועל אנחנו יודעים שהוא מת בגיל מאוד צעיר. מי לא מגיע בגיל צעיר? הוא מת עם מחלות מין. ואיפה זה בא לו? מהרדיפה אחרי תענוגות. כן? אז מה יצא לך? החיים שלך קצרים.
החיים שלך קצרים. מה יצאה המלאכה שלו? הרי ברגע שהוא, מת, כל הדאודוכים, כך כל הזה, כל הממשיכים שלו, כן? רבו ביניהם, נלחמו ביניהם, כל אחד קרא חלק מהמלאכה, חייבת לייצר איזו אימפריה עולמית, התפרקה. זאת אומרת, אתה שפכת דמים לשווא. כל הראייה שלך היא חושך, שטיה, כן? מתי אתה פוקח את העיניים באמת? מתי שאלכסנדר מת, פתאום הוא רואה את האמת. פתאום רואה שכל הכסף עזב, אין לו שום תועלת. כאילו, מה לקחת איתך? לקחת איתך את כל הכסף עזב שאספת, ששדדת, שגזלת, לקחת איתך? משהו הלך איתך? שום דבר. שום דבר לא לקחת איתך. הגמרא אומרת, וזה, מה שהוא ראה שמה, זה הגיהנום. למה זה הגיהנום? כי הגיהנום הוא מראה שמראה לאדם את המציאות שלו. הוא חשב שהוא פיקח, בא המראה ומראה לו שהוא טיפש. הוא חשב שהוא עשיר, בא המראה ומראה לו שהוא עני שבאדם. מה? הוא חשב שהוא גיבור, מסתבר שהוא לא יודע להתגבר על יצרו. הוא חשב שהוא חכם וגיבור ועשיר, וכשהוא מגיע לעולם של אמת, כן? מה זה עולם של אמת? עולם של אמת זה העתיד. העתיד מבגר את האמת. החוכמה היא אור, נכון? החוכמה היא מה שאתה רואה, המציאות. המציאות האמיתית. שניים בונים בית, אחד מראה אותו בחוכמה, אחד לא מראה אותו בחוכמה. מי יודע מה חכם, מה נבנה בחוכמה, מה לא נבנה בחוכמה? מי שיקרוס, מי שישאר. מה נשאר מהעלילות של יוון? כלום, בדיחה. מה נשאר מחוכמה של מתתיהו? עד היום נשאר. זה הבדל בין חוכמה זמנית, שהיא למעשה כסילות, שהיא למעשה חושך, לבין חוכמה ארוכת טווח, שהיא למעשה אור. זה הסיפור על אלכסנדרוס מוקדון, ומדינת אנשים. הוא למעשה סיפור שיש בו הרבה עומק, שהוא בא להסביר את החיים של בן אדם, איך תסתכל לעומק, לאורך זמן, מה תסתכל לטווח קצר. כן. נכון, אם חוכמה שהיא ארוכת טווח זה החוכמה האמיתית, וחוכמה שהיא זמנית היא כסילות, אז באיזשהו מקום זה אומר שאם אני הולכת על החוכמה האמיתית, אני אהיה לי טוב רק. לא רק, לא, זה לא רק. כי כאילו חוכמה זמנית היא כאילו מספקת את הטוב שאתה רוצה באופן יותר מיידי. יש, אין ספק שלבנות עיר בחוכמה, כן, זה הרבה יותר קשה מאשר לבנות עיר בטיפשות. כל אחד מסתובב פה, כל אחד מוזמן להסתובב בכפרים פה מסביבנו, ולראות איך בונים כפר בחוכמה, איך בונים כפר בטיפשות. אתה עושה בכפר בטיפשות, כן, שלא בנו אותו, לא תכננו אותו, ולא חשבו, וכל אחד בונה איך שבא לו. בסוף, כל הכבישים הם כאלה, מפותלים, כי כל אחד בונה איך שבא לו. ואין לך שם מדרכות שאתה יכול ללכת בהן. בסופו של דבר, אחוז התאונות בכפר הזה הוא פי 10. למה? כי בנו אותו בטיפשות. אז נכון, יותר קל לבנות בלי אישורים ובלי רישיונות, ובלי כל אחד בונה איך שבא לו. בסוף, תוצאה שאין, אם אתה מלמד את האנשים שאין דין ואין דיין, אז כל אחד רב על השני, יורה בחבר שלו. אבל זה מה שההערה של החוכמה לא יכולה להעיר לי עכשיו במציאות. יכולה גם עכשיו, ודאי. אז למה שלא כולם ילכו על זה? כי יותר, זה הבחירה של אדם, להיות חכם, להיות כסיל. זה מה שמישהו יעשה להיות כסיל, אם זה גם מהיר עכשיו וגם מהיר הדורות, אז למה שלמישהו בכלל תהיה התלבטות, איפה החוכמה? כי בכל מקרה, אם אדם מסתכל לאורך טווח, זה דורש ממנו להתגבר על יצרו עכשיו. אם הוא מסתכל, זה הוא דורש, מה? שלפעמים באמת, החוכמה והאי חוכמה מתבלבלים, כאילו, אדם יכול לחשוב שזה חוכמה כשזה טיפשות. נכון, כשהוא הולך אחרי עצמו. לא תמיד בכוונה.
אבל מה שמה שמסיח את הדעת של האדם מן החוכמה זה היצרים. דוגמה למשל שהתורה אומרת כי השוחד יעבר עיני חכמים. מה זה שוחד? כסף. כסף, נכון. או כל טובת, או כל טובת הנאה אחרת. כל, כשאדם יש לו שוחד, כלשהו, שוחד של הנאה, של כבוד, של כסף, של אוכל, לא יודע של מה. כל דבר שהוא משחד אותו, באותו רגע הוא כבר לא רואה. הוא מעבר את עינו. אז הוא כבר לא חכם, הוא כבר טיפש. ואם באותו רגע שהוא בוחר כאילו, בחוכמה של הקטנים, אבל הוא מודע לזה שהוא נופל עכשיו ביצר. זה אומר שההערה של החוכמה האמיתית היא לא תעיר לו? אז הוא הפסיד. לא, אבל הוא מודע לזה, וזה פשוט קשה לו, הוא יתמודד. אז מי שהולך אחרי השוחד, השוחד של התאווה, או כל שוחד שהוא, הוא עכשיו עשה דבר שאין לו חוכמה. ברור שבעולם יש תשובה. רוב המתייוונים שהיו בימי מתתיהו, הם חזרו בהם. זאת אומרת, בהתחלה הם הלכו אחרי האלילים הנוצצים של יוון, אחרי התרבות של יוון, אחרי היופי החיצוני של יוון, כן? אבל מהר מאוד הם עזבו את זה והם חזרו חזרה. מה זה מהר מאוד? אחרי שהם ראו שזה לא עומד, שזה לא מצליח, זה לא מחזיק מעמד. אז הם התפכחו וחזרו בהם. מלכות יוון בסוף לא הצליחה בעם ישראל. מתתיהו ובלעם ניצחו, וניצחו, זהו. ניצחו עד שהם סוף חזרו לשטותם בזמן רומא. אבל כל זמן מלכות יוון, יוון לא הייתה דוסת רגל בישראל. זה לא שמתתיהו ובניו השתלטו בכוח על עם ישראל. ממש לא. מתתיהו ובניו הצליחו להאיר את עיניהם של ישראל, גרמו לעם ישראל, זה שהתייוון ברובו הגדול, או זה שברח למערות בחלקו הקטן, הצליחו לגרום להם להבין שהם צריכים להצטרף להיות כמו דוד, להיות כמו אברהם, להיות כמו יהושע, כאילו לחדש את הגבורה, לחדש את האומץ, לחדש את האמונה, ולחזור לחוכמה וללכת אחרי הסכלות. זה שאדם הלך פעם אחרי השיחות, זה לא אומר שהוא כל החיים יהיה שחל. זה אומר שהוא יכול להחליט שהוא הולך אחרי יצרו, שמשחד אותו והוא חוסם את עיניו. הוא יכול להחליט שלא. יש עוד שאלות? אני רק רוצה לומר שהדבר הזה גם קיים בימינו. כן? ראייה לטווח קצר, ראייה לטווח ארוך. יש הרבה דוגמאות, הרבה מאוד דוגמאות. גם בחיים הפרטיים וגם בחיים הכלליים. כן, כשאדם עושה החלטה קצרת טווח, הוא יכול להזיק לעצמו. והחלטה ארוכת טווח, הוא יכול להועיל לעצמו. דוגמאות אתם רוצות? כן, כן. מהאישי או מהכללי? גם וגם. גם וגם. אישי, אישי. אז ניתן לכם כמה דוגמאות. דוגמאות, קודם כל דוגמאות פשוטות. זה בכללי, זה קל מאוד לראות. יהודים שהחליטו להישאר בגלות, לא לעלות לארץ. כן? יהודים שמחליטים עכשיו להישאר בגלות, לא לעלות לארץ. זה יותר נוח, כי אתה נמצא במקום שאתה מכיר את השפה, ומכיר את העבודה, ומכיר את החברים וכו'. אבל בטווח ארוך, קברת את המשפחה שלך. כי תוך דור או שניים, הם מתבוללים, לא נשאר להם כלום. מה נשאר מהם? כלום. מה קרה היום בניו ג'רסי? עוד יהודים נרצחו על רקע יהדותם וזה מהכל כשר. היום? כן, היום. מה היה? היה פיגוע בחוץ לארץ. נכון, גם בארץ יש. אבל השאלה מפיע יותר או לא יותר, זה... יש לזה מחקר מאוד מעניין. שמגלה איפה יותר אנשים נהרגים, יש לזה מדד, כמה אנשים מאבדים את חייהם ל-100 אלף, זה בדרך כלל מספר. ל-100 אלף, פר 100 אלף אנשים.
כמה אנשים מאבדים את חייהם באוכל טבעי, תאונה או משהו, או פיגוע או משהו, כן? אז בצרפת זה 15, בישראל זה 8, אבל 8 מתוך 8 ל-100 אלף, חצי. ומתוך השמונה אלה, הרוב זה לא יהודים, כן? בניו יורק זה 25, יש מקום, בדרום אמריקה זה יכול להגיע ל-100. כן? זאת אומרת, איפה יותר מסוכן? עם כל הפיגועים. כשהייתי בצרפת, יהודים, ראיתי, אף אחד פה לא מפחד. אנחנו חיים פה בצפת, אף אחד, אני בבית שלי לא נועל, לפעמים לא נועל את הדלת. בכנסת בטח לא נהול. שמה, כל בית כנסת זה דלת פדה. כל בית כנסת שמה, כי הם מפחדים. אבל זה לא רק בצרפת. החכם עיניו וראשו, זה ברמה כללית. אבל אני אומר, ברמה הפרטית זה גם כן נכון. אדם מקבל החלטה מי להתחתן. כן? זו שאלה של חיים שכל אחד, כל אחד, כל אחד צריך לשאול את עצמה. היא צריכה תמיד להסתכל רחוק. אני חושב שחכמנו אמרו, אל תתחתן עם אישה הכי יפה בעולם, או עם גבר הכי יפה בעולם, כשבמשפחה שלו יש מחלות גנטיות. כי בשלב הרע, בטווח הקצר, זה נראה מאוד נחמד ויפה ומקסים, והכל בסדר. אבל בטווח הארוך, זה, תשלם על זה מחיר יקר. אז תהיה חכם עיניו בראשו, זה הלכה בשולחן ערוך. תצפה קדימה. תסתכל קדימה. כן? זה דוגמה, להלכה. או למשל, איפה אדם גר? אדם יכול להגיד, אני גר מקום שנוח לי, מקום שיפה לי, מקום שזול לי. אבל אתה יכול להגיד גם כן, בטווח הארוך, תסתכל במקום שבו הילדים שלך יקבלו סביבה חינוכית טובה, ולא מקום שהילדים יקבלו סביבה חינוכית גרועה. תסתכל על טווח ארוך, לא על טווח קצר. וגם החלטה האישית של בן אדם, מה הוא עושה? נגיד, אדם, נתן דוגמה הכי, הכי הזויה, כן? סמים. אדם לוקח סם, אין ספק שזה היי וכיף וכו', ונעים, כן? בטווח הקצר, זה הנאה גדולה. בטווח הארוך, זה אסון גדול, כן? כי חכמנו אמרו על הדברים האלה, אתה מתחיל רק לנסות, אחר כך אתה מוצא חן בעיניך, ואחר כך אתה מתמכר. וכשאדם מתמכר לזה, אני לא יודע אם פגשתם את זה בחיים, אבל אני יצא לי לפגוש הרבה כאלה שהתמכרו לזה בחיים. זה פשוט אסון, אסון, אסון. אני אספר לכם רק סיפור קטן. זה היה בשנה הראשונה שהייתי רב, בשנה הראשונה. פגשתי זוג ש... גם הגבר וגם האישה היו אנשים מכוננים. מכוננים. מכוננים, זאת אומרת, IQ גבוה מאוד. והשקיעו בהם, אבל זכה דעתם, החמתי אותם מכוננים. ובגיל מאוד צעיר, אני זוכר את הזוג הזה, הם התחתנו, היה להם ילדה קטנה, והם התחילו לסמים. והגיעו בסוף להתמכרות, ואמרו לי, הרב, תעזור להם. הייתי רב צעיר, ממרץ, מאמין וזה. לקחתי אותם לבית של חבר, במקום שאין סמים בכל הסביבה, מצפה יריחו. והם היו שם בבית, והם גדלו אצלו בבית, והם התנקו מסם. התנקו מסם... היו שם ועברו טיפול, וממש השתקמו לגמרי. השתקמו, התחילו לעבוד, התחילו זה, התחילו שם. ויום אחד הייתה אזכרה לאמא של הבעל. הייתה אזכרה. אני הייתי אז רב לשלומי, והוא בא לשלומי לאזכרה, והוא אמר לו, אל תלך. אל תלך, אני אומר לך, אל תלך. אם יש לך תשמח, שלא תרגיע לאזכרה. אני אלך, לא יקרה כלום, וזה אני כבר נקי, 3 חודשים, לא יקרה לי כלום. הוא נסע להזכרה, כמובן שפגש את החברים שלו, אמרו לו, קח טיפה, בין כל... לקחו לו, נתנו לו מנה אחת להסניף, כך קוראים לזה. בקיצור,
וזה הכלל, חכמינו אמרו, נוגעים בזה, זה... אז כבר קח אותך עוד אחד לדרך, קח... עד שאני אגיע, והביא לאשתו, שלומי הביא לה למצפה יריחו, הם חזרו לשיעבוד הזה, חזרו לשלומי, תוך חודש, הרווחה לקחה לאמא את הילדה, וזה כאב לב מטורף, אבל לא הייתה ברירה פשוט. הם היו מסוממים, פשוט הילדה יכולה להיות יותר צורחת, בוכה, לא אוכלת, לא מחליפים לה. זה היה פשוט התעללות בילדה. אז לקחת ילדה מאמא שלה, זה אסון, אבל זה מה שהיה, לקחו את הילדה. ואני זוכר, זה היה בדיוק בתקופה שעברנו לגור פה בצפת. יום אחד אני הגעתי לשלומי, תת שם השיעור, וזה היה ממש אולי שנה אחר כך. שנה אחר כך, ואני זוכר את זה, את התמונה ככה חרוטה לי מול העיניים. אני יוצא מהשיעור, בפתח של ה... זה היה במתנס, בפתח של המתנס, עומד שם אישה זקנה, בלי שיניים, ואומרת לי, הרב, אתה מכיר אותי? אני מסתכל עליה, כפופה כזאת, השיער נשר לה. אני אומר לה, הפנים מוכרות לי, אני לא כל כך זוכר מאיפה. היא אומרת לי, אני פלונית. בחורה בת 27. פשוט סם גמר אותה. חודש, חודשיים אחרי זה היא מתה. זה היה חכם, עיניי בראשו והכסיל בחושך הולך. אני ראיתי כמו, זה היה הסיפור, זה הייתה הפעם האחרונה שנתקלתי בשטות הזאת. מה אתה נוסע? אתה יודע שאתה טיפול. מה אתה נוסע? אתה יודע שטיפול. חכם עיניו בראשו. וכסיל בחושך הולך. אז... אז איך אפשר לדעת עם הסמוך עצמנו? אפשר לסמוך עצמנו, עם חוכמה. מה זה חוכם? מה זה חכם? חכם זה הולך... הרי... ניקח דוגמה... נגיד דלנו כל דוגמה מגידול בעלי חיים או זריעת צמחים באדמה, נכון? כשאתה יודע את החוקיות של הצמח, של התירס נגיד, בסדר? אתה יודע איך אלוקים ברא אותו. תירס צריך כך וכך ברזל, כך וכך אשלג וכך וכך פוספטים, בסדר? וחיטה צריך משהו אחר, ובקיץ צריך כזה, ובחוף צריך משהו אחר, וצריך מים כאלה ומים אחרת, והשמש ואדמה וחום וכו'. אתה לומד את החוקיות של הצמח הזה, כמו שאלוקים ברא אותו. יש לכל דבר את החוקיות שלו, נכון? אתה לא יכול להמציא חוקיות משלך. ברגע שאתה הולך בחוקיות של, בחוקיות של אלוקים ברא אותו, כן? אז אתה תראה, יבול גדול. תמציא חוקיות משלך, אני חושב שהתירס הזה צריך פי שתיים מים, אתה חושב, נחמד. אני חושב שהסמים יעזרו, אתה חושב, נחמד. אני, זה מה שהיה להגיד בסין. סין אמרו, אנחנו נקבע חוקיות חדשה. למשל, כל משפחה ילד אחד. מה התוצאה? התוצאה היא היום שהבתים בסין, הם גודל של בית בסין, אתם יודעים כמה? הם צריכים ילד אחד. לא, כשהיה ילד אחד, אז הבתים, כל בית הוא 28 מטר מרובע. דירה מזהבת. מה? מה? זה כלום. מה זה דירה? זה חדר אחד. חדר, מטבח, זה... אם יש חדר אחד, אתה לא צריך יותר מ-28 מטר מרובע. היום הם הבינו שזאת הטעות שלהם, אבל זה לא יעזור, כי סין שלמה, מדינה שלמה בנויה בדירות כאלה. גם אתה מתיר היום לשני ילדים, אין להם איפה לשים אותם. מה התוצאה? גודל עכשיו דור, כן? שהוא בכמות חצי מההורים שלו, כן? היום הצעירים הם חצי מהמבוגרים, נכון? המבוגרים היום עוד יכולים לעבוד ולהניע את הכלכלה, אבל הצעירים הם חצי. אז נכון, החצי זה הרבה, אבל על החצי הזה יושב כפול זקנים, נכון? זאת אומרת, ככל שהשנים עוברות, מבוגרים יוצאים ממעגל העבודה, נכנסים צעירים
בכמות של 50% ממה שצריך להיות. והם צריכים לעשות על גביהם את כל הפנסיה, את כל הבתי חולים, את כל הצרכים של המבוגרים, שהם הרבה יותר. מבוגרים, ככל שאדם יותר מתבגר, הוא פחות כלכלי, הוא יותר נצרך רפואה, כן? אדם כל הפנים מפלם לקופת חולים, הוא לא משתמש בזה. רק כשהוא מזקין, פתאום הוא צריך את הכל, נכון? נוצר מצב שהכלכלה עוד מעט, מה זה עוד מעט? תוך כמה שנים, לא תוכל להחזיק מעמד. היא תעמוד על פחות צעירים, ועל הגב שלהם יעמוד משקל גדול. אז מה שיקרה, שיצטרכו להיות מיסים. וכשמעלים מיסים, אז מי שחכם, בורח. גם בנשים שם. מה? גם היה להם ממש מחסור בנשים. יש גם מחסור בנשים. גם כן, מאותה מחשבה. מרגע שיש לך אפשרות לבחור את מין העובר, ואתה רק ילד אחד. הם בוחרים גם תמיד שלו. יש אולטרסאונד. אז הרוב שם הבנים, יש שם מחסור במיליוני נשים. מיליוני נשים. אגב, זה גם מה שקרה ביוון וברומא. יש... קרה או קורה? קרה. קרה אולי גם היום. ביוון של חכמי יוון, יש כמה עדויות על כך. חוץ מעדויות. קודם כל, אריסטו אמר שזה לגיטימי וחוקי להרוג ילדים. אתה לא יכול לחייב את ההורים לגדל ילד שהם לא רוצים. כן? אז זה כמו שמותר להפיל. למה מותר להפיל ואסור להרוג ילד? כאילו, איך אתה יכול לחייב אותי להרוג ילד? לגדל אותו, להאכיל אותו? לא רוצה להאכיל אותו. מה, זה חוקי שאתה חייב אותי להאכיל את הילד שלי? יצרו תודעה כזאת שזה לגיטימי. קראתי את... קראתי, אני אומר מציאות, קראתי מחקר של אחד, לויד דה מוז, משהו כזה. הוא ראש האגודה העולמית פסיכולוגיה, משהו כזה. קיצור, לא משנה. הוא חוקר את הפסיכולוגיה של פעם, את ההיסטוריה של הפסיכולוגיה, והוא מתאר מצב עזוי שבחברות האלה כמעט חצי מהילדים אומתו. היו זורקים אותם. פשוט זורקים אותם. הוא מביא שם מה? ביוון ורומא של פעם. מה התוצאה הייתה? יש שם תיאור של עיר אחת שקיבלו אזרחות, ויש שם 128 בנים ו-25 בנות. מה? איך זה יכול להיות? אלוקים קבע שיש חצי-חצי, כן? זה החוכמה האלוקית. בא חכם אנושי ואומר, לא, אני רוצה יותר בנים ובנות. כן? מה יקרה לחברה כזאת? יש לך 128 בנים ו-25 בנות. מה? תיכחד, אבל לפני שתיכחד, יש שם אנרכיה, יש שם אונס ושוד ואכזריות. מה יקרה לחברה כזאת? תחשבו חברה שלמה שאתה בחוכמה שלך מחליט להתחכם על החוכמה האלוקית. אז אולי אתה שמח, יש לך בן, אולי יש לך ממשיך, יש לך גבר בבית, נכון? אתה מבסוט, כאילו אתה בטווח הקצר מלך, הנה התחכמתי על אלוקים, יש לי בן ואין לי בת. את הבת שמתי בפח. או את הפער, את הבת, הורדתי באולטרסאונד. מה התוצאה תהיה? הרס. הרס החברה. אז התוצאה הייתה, גם הרבה יחסים הומוסקסואליים בחברה הרומאית, מהסיבה הזאת. וגם הרבה בעיות של, ביחס לנשים. היו צריכים לשבות נשים, לגזול נשים, אבל התוצאה הייתה שהמלכה קרסה. מאוד דומה למה שקורה בסין, היום. זה מה שהפסוק אומר, חכם עיניו בראשו, חכם רואה ערך, חכם זה להבין את החוכמה, תזרום עם החוכמה האלוקית. אל תמציא חוכמה משל עצמך, תגיד זה יצליח. הקומוניסטים חשבו, אנחנו נמציא חוכמה משל עצמנו. נפרק את הרכוש הפרטי, נעשה רכוש ממשלתי. נכון? גאוני. למה שיהיה
10 מקולות, מה נעשה? כל אחד מקבל לפי הצרכים שלו, וכל אחד תורם לפי היכולת שלו. זה היה הרעיון של מרקס, נכון? זה קיבוץ. קיבוץ, נכון? נו, מה קרה? איפה הקיבוצים היום? הקיבוצים נכנסו לחוב של 100 מיליארד שקל. 100 מיליארד שקל. המדינה חיסתה להם את זה. לפני 35 שנה. מה קרה לרוסיה? נפלה. למה נפלה? למה היא קרסה, לפני שהיא קרסה, היא קרסה כלכלית. למה היא קרסה כלכלית? כי אם לאדם אין מוטיבציה, למה שהוא יקום מפעל, ולמה שהוא יעבוד טוב, ולמה שהוא יתאמץ, ולמה שהוא יזרע, ולמה שהוא יחרוש? אין אותו מוטיבציה. אתה בא להמציא את הנפש האנושית מחדש? מה? זה מה שהם עשו. נתינה, כן, אבל זה שאתה מנסה לייצר, יש, ברור שהיה שם דברים טובים. אני לא שולל את הדברים הטובים. אבל הניסיון לבוא להגיד, אין הורים לילדים, יש בית הורים, כן? שאתה מנתק את הילד מההורים שלו, זה גרם אסון נפשי. אלוקים ברא בעולם ההורות, אתה ממציא דבר שהוא אחר, התוצאה, הנזק, אז יכול שברגע הראשון זה מאוד כלכלי, זה מאוד חוסך. במקום שכל בית יהיה לו זה, נעשה בית של 28 מטר, הילדים יהיו בבית ילדים, תהיה אחת מטפלת מומחית וכו' וכו'. אני זוכר שדיברתי עם כמה ילדים שגדלו בבית ילדים בקיבוץ. הם מספרים את עד היום, את הכמיהה לאימא, עד היום זה רודף אותם, כשהם בגיל 40-50. אתה עושה ניסוי בבני אדם, מה הדבר הזה? אבל זה בדיוק הנקודה, שאדם הולך עם החוכמה האנושית, לא יחד עם החוכמה האלוקית, שאז זה פיתוח עצום. יש כוח לחוכמה. כשאתה הולך עם החוכמה האלוקית, אבל כשאתה הולך מול, אני אמציא משהו חדש, תוצאה היא הרסנית. זה הסיפור, כל החוכמה שאמרתי לכם עכשיו, היא מופיעה בסיפור מאוד גאוני, שיראית לכם אותו עכשיו, הסיפור של אלכסנדר וחכמי הנגב, שממש מראים לו את הנקודה הזאת. כשאתה מסתכל בטווח קצר, אתה חושב שאתה כבשת את העולם, לא כבשת כלום. כשאתה בטווח ארוך, אתה באמת מנצח. אני אברך אתכם כולכם. שתהיו חכמות. שיהיו לכם בעלים חכמים. שיהיו לכם ילדים חכמים. שתפעלו כל החיים שלכם בחוכמה. שכל החיים שלכם יהיה לכם אור. אור בעיניים, אור בלב, אור בחיים. תמיד תעשו את כל המעשים שלכם מתוך חוכמה ואור. אמן. בהצלחה גדולה. אמן.